סקאי החייזרית הוא בעצם לא אני. רואים אותה מעט בסדרה, בצורתה המקורית. משחקת אותה בחורה מקסימה בשם אופרי, שממש מאפרים אותה ששות כל בוקר. דבר מטורף עושים עליה. זו טיפה פיזיות שונה, היא גם נורא נורא גבוהה. כאילו כן רצינו לייחד את החייזרים בני האדם בסדרה. מבחינת השפה החייזרית, שתינו מדברות את אותה השפה. זו שפה מאוד מאוד עתיקה שבחורה בשם עדי שינתה אותה והוסיפה לה מילים, כי מילים כמו משדר וחללית אין בשפה שמצאו. וביחד גיבשנו לנו איזושהי שפה מסוימת שנדבר אותה, שזה ישמע אותו דבר, כי אנחנו אומרים לבוא מאותו מקום. וגם אני והשחקנית, אנחנו משחקות את אותה הדמות, אז שזה יהיה קו דמיון בינינו. האמת שזה חלק ממש כיף ומאתגר, וזה ממש מצחיק לשחק ככה. גם הרבה סצנות היה לי עם טי-קיי, שהוא הרובוט שלי, והוא משתילים אותו בעריכה. זה פשוט לדבר בחייזרית לשום דבר, וזה... מגניב. כן. סקאי, סדרה חדשה. עכשיו חינם ב-YesVOD Kids, ספריית טין ניק.